במפגש הקודם... בוא נראה מתי תגיע לשאלה. עכשיו התחילה את הסיפור. זאת אומרת, אתה לא, זה לא, אתה צודק. מה השאלה? ולכן, אני רוצה לדעת... כן. למה אנחנו נדונים ללא שונים מבהמה? למה? למה אנחנו כבני אדם לא שונים מבהמות? מה זאת אומרת למה? למה? למה הקיר הזה הוא קיר? זאת למה? למה לי יש רצון לדעת משהו יותר גבוה? איך את יודעת שיש לך רצון לדעת משהו? אני מפגישה. אוקיי. שיש לי רצון לדעת מה האמת, מה השלמות, מה מסתתר בתוך... תתחיל את השאלה מההתחלה, מה השאלה עוד פעם? למה? כן. אנחנו כבני אדם, נדמים לבהמות. אתה אומר שאין הבדל ביני לבין בהמה, מה ההבדל ביני לבין כלב? מה ההבדל? שלי יש, שאני מודעת לזה שיש לי רצון למשהו יותר גבוה. ו? ולא אם יש לכלב רצון כזה, לא מתעסק בזה. אז מה זה אומר? אז רגע, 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 אז מה זה אומר? אז מה השאלה שלך לא הבנתי? לדעת אם אני בהמה או בן אדם. מה את חושבת? אני חושבת שיש הבדל ביני לבין כלב. אז מה השאלה? הנה, יש הבדל, מה השאלה? אז... זה אומר שאני טעיתי, מה צודקת? מה השאלה? לא, אל תטע אותי. אני לא מטע אותך, אני רק... תראי, אני שואל אותך, מה את חושבת? שיש הבדל. אז מה השאלה? אז יש הבדל, מה השאלה? אבל לפי מה שאני מבינה, מהדימויים שאתה מלביש... כן. זה שאני טוען שאין הבדל. שאין הבדל, אין הבדל. מה זה בלי לבד שולה? אבל מה... יש הבדל. לא, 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 אל תגיד למה לשאול. רגע, אל תגיד למה לשאול. הרצון שלי, אני לא רואה של הכל שני חתונות. שנייה, שנייה, שנייה. היא יכולה לשאול את אותו שאלה. רגע, חכו. את אותו שאלה היא יכולה לשאול ב-20 צורות. אני רוצה שהיא תשאל מתוכה, שאני רוצה שהיא תתבונן. כי זה לא אכפת לי מה היא תשאל. יש משהו בשאלה שלה שהיא מתאת עצמה. בשאלה עצמה היא מתאת עצמה משהו. מהתחלת השאלה. יש משהו בשאלה, כשהיא שואלת את השאלה, שהיא משקרת את עצמה, ואז יש לה שאלה. משהו בשאלה, תסתכלו על השאלה, מה השאלה? למה בני אדם נדמים לבהמות? אני רוצה להגיד. שנייה, לא, חכה, רגע, שנייה, שנייה. רגע, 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 חכו. מדמים אותם. רגע, רגע. רגע, תנו לי בבקשה לזה. את שאלת למה בני אדם דואל לבהמות, נכון? כן. הקיר הזה, מה זה? לפי מה שאני מבינה ויודעת, קיר. עכשיו אני שואלת לשאלה, למה הקיר הזה הוא קיר? את יכולה לתת לי תשובה לשאלה הזאת? למה הקיר הזה הוא קיר? תראו, גם אני רואה... אה? כי הוא קיר. אז מה שאלת? למה בני אדם דואל לבהמה? למה בני אדם לבהמות? כי הם דואל לבהמות. מבחינת הטבע שלהם אולי. אני לא יודע. הטבע החייתי, הטבע הישרדותי. אוקיי. אבל יש משהו יותר גבוה בבן אדם. אוקיי. יש לו... אז מה את שואלת בעצם? למה מדמים אותם לבהמות? מה זה הדימוי הזה שעושים מבני אדם לבהמה? כתוב בקבלה, כבהמות נדמו. נו. על בני אדם. איך אגב, כבהמות נדמו זה פסוק מתהילים. זה היה הרבה לפני הקבלה. סתם שתדעי שזה היה הרבה לפני הקבלה. כן, אוקיי. אוקיי. אז כתוב, בני אדם כבהמות נדמו. כן. שישבתי על המחשבה הזאת. נדמו, כי הם דומים. הם דומים, לא פיזית. נו, כן. לא פיזית, הרי גם אנחנו מבינים שזה כתוב תודה בתודעה, במחשבה, בתודעה, על משהו גבוה יותר, שיש לאדם לעומת בהמה. רגע, אני רוצה תעצור שנייה. היא שאלה שאלה למה הם דומים. למה מדמים אותם. למה מדמים אותם. כן. ובזה היא סיימה את השאלה. יכול להיות שמאחורה יש לה שאלה מאוד מעניינת, אבל היא ביטאה את השאלה, למה מדמים בני אדם לבהמה? עכשיו, על השאלה הזאת, מה עשיתי לשאלה הזאת? יכול להיות שיש לך שאלה אחרת שהיא מוצדקת. מה עשיתי? אמרתי לה, שימו לב בבנה, אמרתי לה, למה הקיר הזה הוא קיר? כי הוא קיר. למה בני אדם דומים לבהמה? כי הם דומים לבהמה. כאילו מה שבעצם אמרתי לה בזה, השאלה שלה לא מנוסחת נכון. כלומר, למה השולחן הוא שולחן? כי הוא שולחן. בעצם, כשתבינו, כשאני אמרתי לה, החזרתי לה את השאלה, רגע, למה הקיר הוא קיר? זה בעצם רמזתי לה שהיא לא שואלת את השאלה נכון.
זה שתבינו למה היה עם הנושא של למה הקיר הוא קיר. כן, בוא נעצור פה שנייה. רגע, בוא נעצור פה. יש פה משהו ששמתי לב. רגע, תביני, אני בסוף אתן לך את התשובה אולי, אבל יותר מאשר חשוב התשובה, חשוב להבין איך את שואלת, מה את חושבת שאת שואלת, איך את מנסחת את השאלה. אבל לפי מה שאני מקשיבה למה שאתה אומר, אז כל הזמן נכנס לי בראש שמה ההבדל בין נכד לשולחן, מה ההבדל בין בן אדם לבין החיה, כן. מה ההבדל, איזה הבדל יש? זאת אומרת, יש משהו ממה שאני שומעת no. באוזן, שתביני, אין הבדל. קודם כל, זה מה ששומעת באוזן, כי לא אמרתי אין הבדל, אמרתי מה ההבדל. סליחה. ואז זה גורם לך לחשוב שאני מנסה להגיד שאין הבדל. נכון. ואז מה את שואלת בעצם? מה ההבדל? אני שאלתי מה ההבדל. לא הבנתי, רגע, לא הבנתי. אל תדברי בשמה. אני שאלתי מה ההבדל. אתה שואל אותי מה ההבדל? את שואלת אותי מה ההבדל. גם אני שואל מה ההבדל. אתה גם שואל מה ההבדל. רגע, תעצרו שנייה. מה אתה רוצה להגיד? אני רוצה להגיד משהו ששמתי לב. שבשאלה למה, שואלים למה, כי שאלה למה, ישר קלטתי שבעצם כשאתה שואל למה, יש פה, כאילו אתה בא מתוך ידיעה. כבר החלטת. כאילו יש פה סוג של אלמנט של ידיעה. וכשאתה שואל למה, זה כאילו אתה בא באיזה הנחת יסוד מסוימת. וכשאתה שואל האם, אז זה נותן יותר מקום לזה שבעצם... תשובה. לא, זה פחות יש פה הנחת יסוד. כן. אני לא יודע. האם זה בא ממקום של אני לא יודע. אולי כן, אולי לא. אבל הלמה זה אומר כאילו יש פה משהו שהוא יותר ודאי, ופה כגחות... אבל גם אם השאלה שלה נכונה, היא שאלה למה, אבל מה היא לא שאלה? תעצרו. בדרך אתה אמרת לה, איך יכול להיות שהבן אדם יהיה לו מחשבות שליליות על עצמו? נכון? נכון אמרת לה? אז מה אמרתי לך לשאול אותו? לא הבנתי את השאלה. לא, זה אחר כך. מה אמרתי לך? שהוא אמר... לא יכול להיות שיהיה לך רגשות שליליים על עצמך. אז מה אמרתי לך להגיד לו? אתה זוכר מה אמרה לך? לא. למה לא? אוקיי. את שואלת אותי למה? למה לא? כאילו, אין אפשרות לשאול למה, למה? למה הקיר הוא קיר? כי הוא קיר. מה השאלה הזאת? למה שהוא לא יהיה קיר? אז זאת אומרת, למה בני אדם נדמו כבהמה? זו שאלה לא רצינית. תגיד, למה בני אדם נדמו כבהמה? הרי רק שם שלוש שנוגד את זה שנדמו לבהמה. אבל להגיד, למה נדמו לבהמה? מה זה השאלה הזאת? למה יש עכשיו לילה? זה עכשיו לילה. זה רק מחזק את העניין הזה שההרי זה בעצם... לא. אני כל מה שבאתי להגיד שגם אם... נכון. אבל גם אם את רוצה לשאול שאלה, את חייבת לדעת לשאול אותה. חייבת, למה זה ככה? מה זה למה זה ככה? למה שזה לא יהיה ככה? הנה זה ככה. אז מי עכשיו תתחיל את השאלה מההתחלה? מההתחלה תתחיל את השאלה? מה את רוצה לשאול? האם בני אדם... האם זה נכון לדמות בני אדם לבהמות? מה את חושבת? אל תתקיל אותי. אני לא יודע את התשובה, מה את חושבת? ברמה מסוימת כן, ברמה מסוימת לא. אוקיי, אז מה השאלה שלך? אין לי שאלה, את... לא, אבל זה לא... אבל אני רוצה לסגר, לא, אני רוצה לסגר. רגע, תעצור, שנייה. תסתכלו משהו מעניין. האם זה נכון לדמות בן אדם לבהמות, כן או לא? מה את חושבת? ברמה של דבר, אני חושבת לא, אז מה השאלה שלך? אין לי שאלה. לא, אבל יש לי שאלה. רגע, מה בעצם... זאת אומרת שהיא לא מוכנה להסתפק בכך שהיא חושבת שהם מצד אחד דומים, מצד אחד לא דומים, היא מצד אחד אומרת, כן, אז אין לי שאלה. מצד אחד דומים, מצד אחד לא דומים, מצד אחד שאומרת, לא, זה לא מספק אותי. אין אינטרס פה. שנייה, מצד אחד, היא בראש שלה יש לה עכשיו, מצד אחד זה, אני יודעת שזה דומה ולא דומה, ומצד אחד זה מספק אותי, כי זה דומה ולא דומה, מצד שני, זה לא מספק אותי. מה זה אומר? לכאורה, אני לא מבין אותך. את אומרת, הנה, אני יודעת את התשובה, אני יודעת גם לא דומים, ואין לי שאלה, אבל אני לא מקבלת את זה. אז מה התחלה נתחיל? רגע, שנייה, אתה רוצה להעיר הערה? לא, אני עושה. שאלה, כן. האם תורת ישראל תורה שלמה? למה המשמעות של... תשובה, אנחנו בנושא אחר. טוב. היית זה אוכל יפה. הלאה. כן, אז מה התחלה? אני מנסה להבין אותך. את
יש בתורך משהו שאת לא מצליחה לבטא אותו, אוקיי? יש בתורך משהו שמניע אותך לשאול עכשיו, לנסות לשאול שאלה, ועובדה שגם שאחרי שאמרת את התשובה, שהם גם דומים וגם לא דומים, זה לא מספק אותך, נכון? זה אומר שיש בתורך משהו מסוים, מהו המשהו הזה שהוא מניע אותך לשאול את השאלה. מה אני בעצם אראה לכם פה? שגם לפעמים כשבן אדם בטוח שהוא יודע את התשובה, הוא אפילו אומר את התשובה, אבל בתוכו הוא מרגיש שמשהו חסר לו. חסר, עכשיו השאלה היא זה, מה חסר לה? כי היא עצמה אמרה, בחלק הם דומים, בחלק הם לא דומים. ובכל זאת חסר. יש פה איזה אינטרס חבוי. מה זאת אומרת אינטרס חבוי? אינטרס חבוי זה אומר שכנראה שיש שמה, היא לא שאלה את זה במקום נקי, כי התשובה היא נתנה אותו. אם את התשובה אם זה היה במקום נקי, כי בכל, אז התשובה. סבור, יש שם משהו שחבוי. מה חבוי? רגע, תעצרי שנייה, מה חבוי? לא הבנתי עוד פעם, תסביר. אם היית שואלת את זה במקום באמת נקי של באמת מה ההבדל בין, האם יש הבדל בין חיה לבהמה לבן אדם, והוא אמר לה, ונתן את התשובה לעצמה, יש היבטים שיש הבדל, יש היבטים שאין הבדל, סבבה, קיבלתי את היכולת הזה. אבל מתוך מה שאומרת שהיא לא קיבלת תשובה כזאת. אתה רכז אולי, יכול להיות שסיבה אחרת. מה? אתה הולך להגיד משהו? שזה מחייב את זה. תגיד, אולי זה אומר ש... כן, לדעי, תצמח. ולכן, מתוך האי-סיפוק שלה, אני חושב אולי שיש שם איזה משהו חבוי שהיא אולי לא ביטאה אותו. לא, שהיא לא ביטאה זה ברור. איך אנחנו יודעים שיש משהו שהיא לא ביטאה? כי בזה שהיא אומרת שלא מספק אותה התשובה של עצמה. לא, אבל אתה אמרת, אולי יש לו איזה אינטרס להגיע לצד כלשהו. כן. זה לא בהכרח. לא, לא בכלל, אבל אני אגיד לך למה יש אינטרס. תראו, יושבת פה בן אדם ששאל שאלה וענה לעצמו את התשובה ואומר, זה לא מספק אותו, למרות שהוא, אם אני אשאל אותה עוד פעם, היא תיתן עוד פעם את אותו תשובה. אבל זה לא מספק אותה. מה זה אומר בעצם? זה אומר שהיא לא משהו מחפשת אולי. אז מה היא כן מחפשת? רגע, בוא נדבר איתך. טוב, הייתי אתה. לא, אני רוצה שזה אמר... אני רק יש הערכה, אבל סתם לי. דבר. שהיא באמת מסוים כן חושבת שבני אדם ובהמות אותו דבר. רק בגלל למה בהמות, אין להם שאלה כמו שיש לה שאלה. למה היא חפשת שאלה בבהמה? אני הזיתי את האינטרס שלה. תעצור. אני שואל שאלה אחרת. היא מבטאת מצד אחד שאלה, מצד שני היא אומרת, יש לי את התשובה. נכון? היא אומרת, יש לי את התשובה. בהיבטים מסוימים דומים, בהיבטים מסוימים לא דומים. ואף על פי כן היא אומרת, לא, אני לא מסתפק, אני רוצה שתגיד לי מה אתה חושב על זה או משהו כזה. לא מספק אותי, יש לי שאלה בכל זאת. אבל אם היא יודעת מראש, הרי זה שהם דומים וגם לא דומים, היא יודעת זה גם לפני שהיא שאלה אותי, זה מלמדים אותך בכיתה א'. אתה יודע, הוא גם דומה לך וגם לא דומה לך. בכיתה א' אני יודעים את זה. אז מה השאלה הזאת? נדמו, נכון, הם גם דומים, גם לא דומים. השולחן דומה לשידה. נדמו. מה זה השאלה? הוא דומה ולא דומה. אבל בכל זאת את שואלת את השאלה, נכון? מה זה אומר? אז מההתחלה, בואי תנסי לשאול מההתחלה שאלה, ותראי איך השאלה תצוץ מתוכך.